Slow it down now. Here we go, right? אני יושבת וחושבת על המצב הזמן זורם לאן כל כך ממש רוצה והראש עובד בלי הפסקה אבל בלי קו מחשבה אחת מסובבת לי בראש עושה לי כאב גב האם היה באמת כה מיוחד האם הרי לכם היה כה מיוחד אומרים שזאת היה אחרת אבל בנת קריין אבל כהן גדול מנים לעם ולא ראש פעם גדול אז בדיוק מה לעשות אם יש שאלות ויש בעיות של דומיית למי נבין את זה בשטח אני אגע כי יש גם פעם בשביל לקרן אז זה מסביר אותי רגע פשוט מאוד לא הייתה לנו Put that fire.